לי ברור כאילו שאני זאת ששיחקתי אותה בזוגיות בינינו, שאני זאת שהרווחתי. גם בסוף כאילו מי עלה להיות תהרוג מלכות ומי נשאר פה לטפל בנזילות. אנחנו לא מתאימים, אלישה ואני. אני תכננתי להתחתן עם בחור גבוה, מ"פ, כריזמה, ובסוף קיבלתי אמריקאי חנון עם סנדלים וגרביים. פעם יצא לי לדבר עם איזה שכנה, והיא אמרה לי, וואי, את מדברת על בעלך כאילו את מעריצה אותו. ואמרתי לה, למה כאילו? אני באמת מעריצה אותו. פשוט הבנתי שאנשים רואים את הזוגיות שלנו, והם חושבים שבגלל שאני מדברת הרבה, אז אני המשמעותית בזוגיות. וזה לא נכון, כי זה כמו בבלון הליום שאני קונה לבת שלי, ואני קונה בלון מהמם וגדול ונוצץ, ורואים רק את הבלון. אבל האנשים החכמים יראו שיש משהו שמחזיק את הבלון. יש חוט. הוא מאוד מאוד עדין, הוא לא עושה רעש, הוא לא מתבלט, אבל בלי החוט הזה, הבלון הליום לא שווה כלום. ובתחושה שלי, כאילו, אני הבלון הליום. ואלישע הוא החוט שלי. הסיכוי סטטיסטית שתהיה לך זוגיות טובה אם אתה לא עובד עליה, זה בערך אפס. ואנחנו הבנו שבשביל לשמור את האהבה שלנו, כדאי שנתאמץ עליה. אז בעצם התחלנו לקבוע דייט כל שבוע. כולם, כל מי שמכיר אותנו ידע שאנחנו בדייט, זה קדוש. ועכשיו שאלישה לא פה, אז התחלתי לעשות את הדייטים עם הילדים שלי. היום אני הולכת לדייט עם בנייה. מה? אבל אימא, זה לא פייר, את לא עשיתי לדייט כמו שנים. מיכל, הייתי איתך בדייט שבוע שעבר. לא. מיכל. עם מי אכלתי ארוחת בוקר? איתך ואיתו? כן. שבאת במונית? רגע, אז אולי באמת לא יצאתי עם מיכל שבוע שעבר. תודה רבה. כל אחד כאילו מרגיש שאימא יצא רק עם אח שלו. אז אמרתי, וואלה, אני שומרת קבלות, ולכתוב על כל קבלה, בניה, איתן. ואז כל פעם שהם יגידו, הייתי לא יצאת, אני שולפת את הקבלות, ואני אומרת, מה לא יצאתי? הייתי איתך בשווארמה, הייתי. לקחתי אותך לגולדה, לקחתי. אחרי שמשחק מכבי תל אביב נגד סטיבה בוקרש, ממוקדמות ליגת האלופות. הוא מרתק. הדייטים זה זמן להכניס להם מוסר דייטים, וללמד אותם איך מתנהגים. כל הזמן חושבת, איך אני מוציאה כאילו בעלים כמו שקיבלתי. איזה דייט? היה לך הכי כיף כמעט והכי את זוכרת. אני זוכרת את הדייט שהוא הציע לי נישואים. זה היה ממש יום לפני ראש השנה, והיינו בתל אביב, והוא נתן לי כרטיס כזה, כרטיס שנה טובה. להדס שלי. אכן זהו זמן להתחלות חדשות, למושגים חדשים, ליציאה ממיצרי הקיבעון והפרטיות אל עבר אופק חדש של התאחדות מרנינה, של בית ושל עולם. במטרה שיעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונו בלבב שלם, רצון המלך הקדוש שחיכו ממתקים וכולו מחמדים, בברכת שנה טובה ומתוקה לאהבת חיי, אלישה שלך, נון בית, את תנשאי לי. לא יכולתי לדבר כל כך כי בכיתי, אבל עשיתי ככה. זה היה לנו ריטואל קבוע, כל לילה, לפני שהולכים לישון, היינו אומרים אחד לשני, תודה שהתחתנת איתי. כל ראש חודש הוא היה קונה לי מתנה, וכותב לי איזה פתק. הוא היה הולך למילואים, הוא היה משאיר לי הרבה פתקים. אם לא היה בבית בשבת, אז יש לי אין סוף מכתבי אהבה. יואו, איזה חמוד. הוא כתב פה, זה יום הולדת 30 שלי, אז היינו ממש זוג צעיר יחסית. שותפה שלי לחיים. את אישיות כל כך מיוחדת וכל כך הרבה תחומים. ואני זכיתי לטעום רק מקצת שבמקצת פחות משלוש שנים. אני מרגיש שאחד מהאתגרים בשלב זה של החיים הוא לתת מקום לכל תכונה, לכל כוח נפשי מיוחד. לא לאבד במרוץ החיים את הדברים הטובים שבנינו באישיותנו. לכן אני מברך אותך שכל האורות שלך יצטרפו לכוכב זוהר שימשיך ויעיר את משפחתנו, את סביבתנו ואת עמנו. ואת עצמי אני מברך שתמיד אזכה להקשיב לשירה שלך, להעריך אותך באמת על כל מה שאת. שלך הבעל המאושר ביקום. כל שנה ביום נישואים, היינו עושים כאילו פגישה, לסכם את השנה, ולהציב יעדים לשנה הבאה בזוגיות. אז היינו עושים כל פעם משחק, אז זה עשינו כאילו צוללות, ואז שאתה פוגע,
אתה רואה אז שאיפה נגיד, אז כל אחד צריך להגיד מה השאיפה שלו לזוגיות בשנה הבאה. קושי שיש לו בזוגיות, סיפוק, נקודה שהוא מסופק. פשוט אין סוף, אין סוף. הוא... והוא אמר לי, אני אוהב אותך כל החיים. ואמרתי לו, איך אתה יכול להבטיח דבר כזה כל החיים? החיים זה דבר ארוך, אנשים משתנים, דברים קורים, איך אתה יכול להבטיח לי שתאהב אותי כל החיים? הוא אמר, אני מבטיח. פשוט הוא התחייב, הוא כתב. המדהים הוא שהוא עמד בהתחייבות שלו. הוא אהב אותי עד השנייה האחרונה שלו פה בעולם הזה. באמת, אם אני אפתח את הדלת של מה שאיבדתי, אני פשוט אמות, כאילו במקום. אז אני לא פותחת. כי זה... קיצור. זהו. אתם רוצים עוד משהו? נכון, זה היה מספיק. תאמינו לי שיש לי עוד הרבה קופסאות כאלה ואלף שתקים. אין לי תחושת פספוס. עשינו כל מה שיכולנו בחיים האלה. פשוט אהבנו בטירוף וצחקנו והתעצבנו ורבנו והשלמנו עפנו על החיים האלה ביחד, ואני מאוד שלמה, אני מאוד מאוד שלמה. מבחינתי, ה-13 שנה האלה פשוט תדלקו אותי ל-200 שנה, ל-2000 שנה, לכל החיים. בסך הכל, הוא היה אהבת חיי.